מדהים. איך החיים משתנים כל כך מהר? רק לפני חודשיים היה אביב קסום. התחתנתי עם כל ההורים אולי. קנינו בית קטן עד ההורים. ואז, יום אחד. פה לקח אותי לסיבוב ברכב. עצרנו בתחנת הדלק. פתאום, משהו השתנה בו. הבנתי שהוא שודד את תחנת הדלק. יצאתי מהרכב וצרחתי. פול, מה אתה עושה? אבל הוא לא שמע אותי. היו שם ילדים ששיחקו בכדור. הם עשו המון רעש. לא, פול, מה אתה עושה? הכל קרה כל כך מהר. לא הצליחו לתפוס אותו. אבל אותי עצרו על שם מזוין. קיבלתי 7 שנים עם התנהגות טובה. כבר 22 שנה אני רואה את כל הלוזריות. נכנסות בשערי בית הכלא, והן כולן אותו דבר. כולן אומרות שהן חפות מפשע. לא משנה מה הן עשו, הן לא עשו את זה. האח שלהן עשה את זה. ההורים שלהן עשו את זה. היד שלהן עשה את זה. האי שפיות שלהן עשה את זה. הלב שלהן עשה את זה. אבל אף פעם לא הן. אף אחד לא מודה באשמה. בשביל זה, אני כאן, כדי לדאוג שהזונות החלמיות האלה יודו באשמה. ככה אני תורמת לחברה כבר 22 שנה. אני אעזור גם לכם אם תסתבכו. זה לא יאומן, ועברתי בימים הראשונים שלי כאן. זה לא דומה לשום דבר שכאן. זה יותר גרוע מסיוט. יש משהו בסורגים שהופך אנשים לחיות. ספרתי את השניות שהפכו בדיוק לדקות, שזלגו לשעות, שלקח להם ימים להפוך לימים, והימים הפכו לקוצים. קוצים שאני לא מצליחה להוציא מהגוף שלי. נו, איך עברו עליך 4 חודשים כאן? נהנה? אני לא חושבת שאני אוכל להתרגל לזה, אבל אני אנסה להיות אסירה טובה. שתעצרו לי את העונש. יש לי פה כמה דברים שיכולים להקל לך קצת על החיים. פלאק, ליפסטיק, קרם גוף, מנוי למגזין נשים, ויברטור ניתן עם אחריות לכל החיים. כמה זה עולה? מעט מאוד. אם תהיי נחמדה עליי, זה לא יעלה לך כמעט כלום. קוראים לי פולין. כל הבנות קוראות לי פול. לבעלי קוראים פול. צירוף מקרים. הייתי מאוד רוצה ליפסטיק, אבל אין לי מספיק כסף. כמה יש לך? רק את המשכורת שלי מהכניסה. מה דעתך שנעלה לחדר שלי ונדבר על זה? עכשיו? עכשיו. תקשיבי מרי, אני הולכת להחליף למשהו יותר נוח. יכולה להתרשם בינתיים מהחדר. כאילו מה? טעים הליפסטיק הזה. זה בטעם דובדבן. קניתי את זה בסדרה השישית. איפה זה? זה פה קרוב. את לא מהאזור? לא, אני מלונג איילנד. תגידי מרי, שכבת פעם עם אישה? מה? שאלתי אם שכבת פעם עם אישה. מה פתאום? חס וחלילה. מה לבד את זה? מה זה? הדלת המפתחת. למה הדלת המפתחת לי? יודעת מה? הדלת נעולה. לא לך מה לפחד. אני לא מרגישה טוב. כואב לי הראש. קחי אספירין, יש בו מזוודה.
טעם של אספירין. זה סוג חדש! קסן אספירין! אני מרגישה מטושטשת. כמו בחלום. תקשיבי מרי, יצאת חצי ערמה, אנחנו הולכות לעשות אהבה. פול, אני לא מאמינה שאתה כאן. מרי, הייתי חייב לראות אותך. אתה לא נשמע כמו פול. יש לי דלקת גרון. אתה בסדר? אני בסדר? תחזיק אותי פול. אני פוחדת. דאגתי שאני לא אראה אותך יותר.